כל כך הרבה תחקירים, שבטח ובטח שרק באמצעות התחקירים יכולנו להיחשף לכל כך הרבה מידע. וגם פה זה לקח בהדרגה, כמו שלוקח לרוב האנשים זמן והדרגה. ואני לא באתי פה עכשיו, אנחנו לא מחפשים רייטינג, אנחנו מחפשים הצלה. ההצלה של האנשים צריכה לנבוע, כמו מעיין, מתוך זה שכולם יהיו חלק באחדות הזאת של הבנה, הכלה, תפיסה, יכולת, לא רק עיכול, אלא יכולת להפוך את זה למשהו ממשי. והמשהו הממשי הוא ברובו או בתחילתו, הוא קודם כל להציל חיים. איזה חיים? קודם כל של עצמך, של עצמך. ופה בשביל זה אנחנו עושים את השירות. יש בעולם הלימודי שני רבדים עיקריים. אחד, אתה לומד תורה או כל דבר שאתה לומד. זאת אומרת, אתה צריך ללמוד אותו מתוך ספרים, אבל זה לא שווה כלום אם אין לך מורה או מורים או מישהו שידריך אותך. זאת אומרת, העניין הזה של ללמוד מספר או מקריאה של תקשורת או לראות חדשות, הרי החדשות בלויות, הם באים בעצם כאילו מורה רוחני שבא ומסביר לך על תרחישים או על מציאות קיימת שרובה ככולה היא שקר. זאת אומרת, תגיד, איך נראה השקר של שדרן בחדשות? זאת אומרת, הוא אומר שיש מלחמה. יש מלחמה, זאת האמת. כי שרה חושבת, יש מלחמה. עכשיו, מה 90% של שקר? איזה סוג של מלחמה זאת? מלחמה שכמו שקורית עכשיו, שהיא הייתה צריכה לפתוח כותרות ולהגיד לך, תשמע, אתם, אנחנו, כאילו עם ישראל, נמצא באחת המלחמות הכי קשות שהיו לו אי פעם. למה? כי המלחמה הראשונה היא מלחמה לדעת. המלחמה לדעת קודם כל מפצלת אותך לכמה סוגי מחשבות, לפחות שניים עיקריים. זאת אומרת, יש שמאל ויש ימין. זאת אומרת שאין כזאת מציאות, כי היכולת הרצונית של כל אחד ואחת מאיתנו היא קודם כל לחיות. וכשאתה רוצה לחיות, אז כבר מה זה משלם את השמאל או ימין? זאת אומרת, למה יש ויכוח? אז עכשיו, אז זאת אומרת, אם שאר שניהם רוצים לחיות. אבל הבעיה היא שפה נכנס עולם השקר. וכשאתה מכיר את מה שבשפה שלנו נקראת פסיכולוגיה, או בשפה שלנו היא מלחמת עץ החיים ועץ הדעת, זאת אומרת שאתה הרי אכילת עץ הדעת, עץ זה אחד, דעת זה שתיים, טוב ורע זה 3 ו-4. ואתה צריך להבין בין כל 4 המישורים האלה של עץ הדעת, טוב ורע, איפה אתה מונח? כי זה בדיוק התקלה, כשבראשית מתחילים לספר לך, הוא לא בא לספר לך איזה סיפור של תפוח שהיא יכלה והעבירה הלאה, ואז בעצם נפתח להם הראש, ואז הם נהיו הארי פוטר או נהיו כל מיני חנטות שככה מסבירים. זה בכלל לא נמצא שם. זאת אומרת, המציאות האמיתית היא קודם כל בזה ש... אכילת עץ, אכילת עץ הדעת, עשה ערבוב של טוב ורע ביחד, ואתה, שנקרא אדם, ואת שנקראת בת אדם, זאת אומרת, כל, אני אומר על כולנו במרחב, אז אנחנו כולנו תוצר של הבנה או יכולת תפיסה, שמה בעצם אומר אותה נפילה של כלים, אותה ערבוב של טוב ורע, וכל הדברים האלה צריכים ביאור וצריכים הבנה. זאת אומרת, אם תקרא את זה בספר, לא בטוח שתבין. אבל אם יש לך רבי שמסביר לך, או מדריך, או מורה, שמסביר לך מה המציאות האמיתית שאתה נמצא בה, במיוחד שהוא מעביר אותה לימים של היום, אז אתה חייב להבין, חייבים כולנו להבין, שכאן מדובר במציאות רבודה בשפה שלהם, שהיא מקבילה לכמה מציאויות, שאתה צריך לדעת איפה מקומך ומקומך בתוך העניין או בתוך המרחב בו אתה מצוי או את מצויה. ופה אני רוצה לגוע קודם כל בבומבה הראשונה שאומרת לך, תדע, כל מה שסובב אותך, כל מה שסובב אותך, ואתה צריך לפרק המון דברים, הוא ברובו שקר.